טוב, אנחנו נמצאים בהדרכו של עין רחמיה וליד עין השופט, דווקא בתוך המים, זוכר את הפלים הלבנים, נראה לי הרבה יותר יפה. יש פה מפל ובריכה, בואו נמשיך הלאה נראה. והנה זורמים עם המים. יש פה חבר'ה צעירים שעושים פה שקשוקה, ממש מים על הכסף. אין לך מיה, זהירות לא להחליק. חבר'ה, בתיאבון, אפשר לצלם את השקשוקה? בטח. איזה בנות יפות יחד עם שקשוקה יפה. כל הכבוד, בוא לכם בתיאבון. יש פה עוד בריכות. אנחנו הולכים בתוך המים. ממש יפה. בוא נמשיך. נמשיך בתוך המים. וואו. קצת אמיתי, זה נורא. או. וואו. מים סבבה. וואו. נפלים פה ממש מקום יפה. אהבתי. יצאנו מהמים, ממשיכים עוד. נגרתי פה לעוד בריכה. עוד מפל. אין לך מיה.